לחינוך. הרבה דובר על המעורבות ההורית בבתי הספר. עכשיו, מחקר חדש מגלה שהמורים והמנהלים עצמם מערבים פחות הורים של ילדים ממעמד סוציו-אקונומי נמוך. שלום לך, לירן חוג'אינוף, לילה טוב. לילה טוב, בינה. בעצם המתאם ההפוך בין המעורבות של ההורים לבין המעמד שלהם זה משהו די ברור, אבל עכשיו זה דווקא מגיע מכיוון של המורים שמערבים אותם פחות. ממש כך. מחקר חדש של משרד החינוך רמה, הרשות הארצית למדידה והערכה, גוף של משרד החינוך, שאל את המורים והמנהלים מה הם חושבים על ההורים ועל המעורבות של הורים. לא מפתיע כמובן, אבל עדיין פה אומרים בבירור, כמעט 70% ממנהלי בתי הספר מודים שהמחנך של הכיתה, זה קורה בבתי הספר רק בפריפריה, הורים בעלי רקע חברתי כלכלי נמוך, המחנך, המחנכת לא נמצאים בקשר עם ההורים. לעומת זאת, שאנחנו מסתכלים הפוך, 90% ממנהלי חטיבות הביניים והחטיבות העליונות סיפרו ש... כמובן רק בתי ספר בעלי רקע חברתי כלכלי גבוה, שהם נמצאים בקשר ישיר עם מחנך בית הספר. כלומר, אנחנו יודעים שהפערים בחינוך במדינת ישראל הם מהגדולים במדינות ה-OECD. יש פערים בין עשירים לעניים, בין יהודים לערבים, והנה המחקר הזה, זה עוד הוכחה עד כמה הפערים באמת גדולים. ועד כמה אנחנו יודעים שהמעורבות הזאת באמת משפיעה על הילדים בצורה טובה? כלומר, הורה שהתערב בלימודים, בהתקדמות של הילד שלו בבית הספר, האם אנחנו יודעים בוודאות שזה ישפיע עליו לטובה? התשובה היא קודם כל כן. אנחנו לא, זה לא רק בציוני, בכלל הוא יהיה מעורב בכל מה שקורה בהיבטי בית הספר. ההורה, ככה זה ישפיע יותר טוב על התלמיד. מי שמספר את זה אפילו יותר טוב ממני זה שחר גננדי, הוא פסיכולוג קליני וחינוכי מהמכללה האקדמית בית ברל. חשוב להבין שמעורבות הורים בספרות המחקרית היא דבר חיובי. כלומר, ככל שההורים יותר מעורבים, כך התלמידים יש להם הישגים טובים יותר, וכך בתי הספר מתפקדים בצורה טובה יותר. זאת לירן, עכשיו יש איזושהי מגמה של משרד החינוך כן להפחית את המעורבות של ההורים. כן, יש, אנחנו גם כבר דיווחנו על זה בעבר, בחודש ספטמבר, תחילת שנת הלימודים, חוזר מנכ״ל של משרד החינוך, שמנסה להגביל את ועדי ההורים. דיווחנו גם של עתירה לבגץ, פורום ועדי ההורים היישוביים, עתר לבגץ נגד אותו חוזר מנכ״ל, שבעצם אומר להורים כמה זמן הם יכולים להיות בוועד, כמה כהונות, וההורים מאוד לא אוהבים את זה, הם הורים מאוד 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 מעורבים. משרד החינוך רוצה קצת שקט, תתרחקו מזה, ויש אז אפילו עתירה לבגץ. מי שעתר לבגץ, אחד מהם הוא כמובן יושב ראש פורום ועדי ההורים היישוביים, עורך הדין אייל באום, הוא גם... שלחנו לו את הסקר האחרון, גם מזה הוא לא מופתע, הנה הדברים שהוא אומר לנו. משרד החינוך צריך לדעת שאנו שואפים למצוינות, ומצוינות אינה רק להשיג 5 יחידות במתמטיקה, אלא לתת לילדים שלנו ארגז כלים טוב ומלא שיכין אותם לחיים. טוב, יש גם הורים שבעצמם ככה נופלים תחת הנטל של המעורבות הזאת, לירן. כן, אין ספק. יש הורים, תשאלי אפילו את שחר מנהל או אולפן פה, לצאת כמה שיותר מהר מקבוצת הוואטסאפ הכיתתית או בגן שזה מתחיל. יש הורים שיש עליהם את נטל שיעורי הבית, שאומרים, מה המורה רוצה מאיתנו, אנחנו בסוף צריכים להכין את שיעורי הבית. כן. אני רק ההורה, הילד בבית ספר, מה אתם רוצים ממני? זה קרוב אצלנו, לירן. בעזרת השם. תודה רבה. תודה. טוב.